היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, אז המילה של היום היא גיל הזהב. מה זה גיל הזהב? גיל זה age וזהב זה gold, אז the golden age, בסדר? ככה בעברית אנחנו קוראים לגיל שהוא אחרי גיל 65. קוראים לזה גיל הזהב. ולמה אני צוחקת? כי יש לי סיפור מאוד מאוד מצחיק, וכל פעם שאני חושבת על זה, לפעמים אני בלילה הולכת לישון ואני חושבת, ואני פשוט צוחקת בקול. אז יש לי חברה שהיא בגיל הזהב, ממש עכשיו היא נהייתה בת 65. והיא לפני הרבה שנים, היא למדה פה בישראל. ולפני הרבה שנים כשהיא הייתה באוניברסיטה, והיא ראתה שהאוניברסיטה שלה, שהיא הייתה בו פעם, עכשיו, ממש עכשיו היום, יש להם תוכנית פרוגרם, משהו חדש, שהם עושים משהו מיוחד באוניברסיטה שלה, בשביל כל האנשים שהיו אז, ועכשיו הם יכולים לבוא פעם בשבוע ללמוד. וקוראים לזה משהו בשביל הגיל השלישי, שזה גם משהו שאנחנו אומרים בעברית, the third age. ככה אומרים גם בשביל גיל מעל 65. אז היא מתקשרת, והיא אומרת, שלום, והיא קצת התביישה זה she was a bit embarrassed, בסדר, קצת ashamed. למה? כי זה פעם ראשונה בשבילה להגיד, וואו, אני בגיל הזהב, אני בגיל השלישי, זה קצת כזה, וואו, אוקיי. אז היא קצת התביישה. אז בטלפון היא קצת מתביישת, והיא אומרת, יש לכם תוכנית, אולי משהו לגיל השלישי, והאישה אומרת, כן, יש לנו תוכנית, קוראים לזה קתדרה של זהב. למה של זהב? יש שיר מאוד מפורסם בישראל, מאוד מפורסם, very famous, מאוד מפורסם, שקוראים לזה ירושלים של זהב. וזה שיר ממש כולם מכירים, שיר מאוד יפה של נעמי שמר. אז הם קראו לתוכנית, לפרוגרם, לתוכנית, הם קוראים לזה קתדרה של זהב. אבל החברה שלי, היא לא שמעה מה הם אומרים. אז היא אומרת, קתדרה שן זהב, גולדן טות, קתדרה שן זהב? מה? והאישה בטלפון, היא התחילה לצחוק, היא אומרת, לא, קתדרה של זהב. קתדרה של זהב. בקיצור, חברה שלי סגרה את הטלפון והיא אמרה לי, אני חושבת שאני התקבלתי, I was accepted. אוקיי, אז היום אנחנו נדבר על גיל הזהב, ובכלל מעל גיל 50, איך לומדים עברית, ולמה זה כל כך חשוב ללמוד עברית דווקא בגיל הזה. יאללה, מתחילים. אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו יכולים לעשות בשביל עצמנו בגיל הזהב וגם בכל גיל זה ללמוד שפה. למה? למה זה כל כך חשוב? אז קודם כל, לפני הכל, יש הרבה מאוד מחקרים שהם אומרים, הרבה מאוד שהם אומרים שללמוד שפה זה אחד הדברים הכי טובים שאפשר לעשות בשביל המוח, בשביל הראש שלנו. למה זה כל כך חשוב? כי אחד הדברים הכי חשובים במוח זה פלסטיות מוחית. ולילדים, המוח של הילדים הוא מאוד פלסטי, הוא מאוד גמיש, flexible. אבל עם הגיל, הפלסטיות של המוח יורדת. וזה לא כל כך כיף, זה לא כל כך טוב. ומה זה אומר? הפלסטיות אומרת שאנחנו יכולים ללמוד ולהסתגל, adapt, כך אומרים בעברית, להסתגל, אוקיי? הפלסטיות של המוח אומרת שאנחנו יכולים להסתגל לעולם הרבה יותר טוב. אנחנו יכולים לפתור בעיות. אנחנו יכולים ללמוד טכנולוגיות חדשות יותר מהר. אנחנו יכולים ללמוד מידע קוגניטיבי ולעשות קשרים. זה פלסטיות מוחית. אנחנו רוצים את זה. אז מה עושים? זה יורד, כמו שעם הגיל השרירים, the muscles, השרירים נהיים יותר חלשים, ואנחנו צריכים ללכת לחדר
כושר to the gym, ככה גם פה המוח, הפלסטיות יורדת, ואנחנו צריכים ללמוד שפה. זה הדרך לעשות את זה כדי שהפלסטיות תהיה יותר חזקה. ויש הרבה מאוד מחקרים שמראים שכשאנשים לומדים שפה בגיל מבוגר או בכל גיל, הפלסטיות של המוח שלהם יותר גבוהה. לימוד של שפה ממש עוזר נגד דמנציה ונגד אלצהיימר, וגם מאוד מאוד חשוב אם יש פלסטיות גבוהה, זה אומר שאם חס וחלילה, God forbid, קורה משהו למוח כמו שבץ, a stroke, כך אומרים בעברית, שבץ, אם קורה משהו כמו שבץ, אז אנשים שיש להם פלסטיות גבוהה, הם יכולים יותר מהר להבריא, להבריא ולהרגיש יותר טוב, יותר מהר אחרי שבץ. אז זה מאוד מאוד חשוב בשביל המוח. אז אם אנחנו הולכים לחדר כושר, to the gym, ואנחנו אוכלים אוכל טוב ודברים כאלה, צריך גם לדאוג למוח, אחת הדרכים הכי טובות זה ללמוד שפה חדשה. אבל זה לא רק זה. שפה זה לא רק קוגניציה, שפה זה גם דבר של אנשים. שפה זה איך שאנחנו מדברים עם אנשים, איך שאנחנו אוהבים אנשים, איך שאנחנו שונאים, we hate, איך שאנחנו חושבים על אנשים, וכל הקשר, כל זה בשפה. ויש הרבה מחקרים, research, שמראים שלהיות עם אנשים בקשר קרוב, להיות בקהילה, in a community, בקהילה, ולהיות בקשר עם הרבה אנשים, זה ממש ממש חשוב אריכות ימים, longevity, זה ממש נותן לנו עוד כמה שנים לחיות. זה פשוט מדהים, זה אחד הדברים הכי חשובים. ולא תמיד בגיל הזהב או בגיל השלישי, לא תמיד אפשר לעשות חברים חדשים, זה לא כל כך קל, ולא תמיד יש לנו אנשים שאנחנו יכולים להיות איתם, וללמוד שפה חדשה, זאת דרך כל כך יפה וכל כך טובה, זה כמו הובי שאפשר לפגוש אנשים חדשים ולדבר איתם, אם זה באינטרנט, אם זה בזום, או ממש להיפגש עם אנשים. וזה לא רק זה, גם ממש ללמוד את המילים, אפילו אם אנחנו לא ממש מדברים עם אנשים, זה במוח שלנו, זה מדליק, it turns on, זה מדליק את כל האזורים של תקשורת, communication ושל אנשים, וזה טוב בשביל החיים החברתיים, our social life. אבל זה לא רק זה, יש גם דבר שלישי וזה מיוחד ספציפית בשביל עברית, וזה העניין של משמעות. משמעות זה meaning, בסדר? משמעות רוחנית, spiritual meaning. עברית זאת שפה כל כך מדהימה, והמחשבה שאנחנו יכולים ללמוד את השפה של דוד המלך, את השפה של שיר השירים, של כל הנביאים, the prophets, זה פשוט מדהים, זה משהו כל כך מיוחד. אני מרגישה כל כך פריבילגית שאני נולדתי ואני למדתי את השפה הזאת, זאת השפה הראשונה שלי, ואני יכולה לקרוא את הטקסטים, אבל אני לא רוצה סתם to gloat, סתם לומר את כל הדברים האלה. אני אומרת שגם אתם יכולים ללמוד את אותם המילים, ועברית היא כל כך מיוחדת, כי אם אנחנו חושבים על שפות אחרות כמו יוונית, גריק, השפה של יוונית היום היא מאוד מאוד שונה, כמו שאתם יודעות, זה לא אותו דבר כמו יוונית של פעם. אבל עברית לא כל כך שונה, בגלל הסיפור שלנו היהודים, שאנחנו 2000 שנה היינו במקום שהוא לא הבית שלנו, אנחנו היינו בכל מיני מקומות בעולם, ולא כל כך דיברנו עברית. אולי קצת יש מחקרים, research שאומר שכן יהודים דיברו עברית, אבל לא כל כך. רוב העברית הייתה עברית של כתיבה, עברית של טקסטים, ולכן העברית, ובתפילה ובבית כנסת ששם זה לא משתנה, it doesn't change. אז לכן העברית של היום היא
מאוד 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 דומה, לא אותו דבר, אבל מאוד מאוד דומה לעברית של דוד המלך ולעברית של התנ"ך. זה משהו כל כך מדהים. אז ללמוד עברית זה כמו מתנה שאנחנו יכולים לתת לעצמנו. ולפני הכל, לפני שאני מדברת על קצת טיפים איך ללמוד עברית בגיל הזהב, לפני הכל ממש חשוב להבין שזה מתנה, אוקיי? זה self-care. זאת מתנה שאנחנו נותנים לעצמנו. מתנה בשביל המוח, הראש שלנו, מתנה בשביל הנפש, בשביל להיות עם אנשים כמו הנפש, זה כמו soul or our inner, our feelings, ומתנה בשביל הרוח והנשמה, our spirit and our soul, בסדר? אז זאת מתנה בהרבה מאוד רמות, ולפני שאנחנו חושבים באמת על אוי, המוח, my brain, המוח שלי לא עובד, ואני ככה וככה וככה, קודם כל זאת מתנה, אז זה דבר יפה. ועכשיו באמת אנחנו נדבר, קודם כל, למה זה כל כך מיוחד וטוב ללמוד עברית דווקא בגיל הזהב. אז כשאנשים צעירים לומדים עברית, זה נכון שלפעמים, לא תמיד, אבל לפעמים יש להם יותר פלסטיות מוחית, וזה יותר קל ללמוד שפה. אבל כשלומדים עברית בגיל יותר מבוגר, בגיל מעל 50, 60, 70, יש משהו מאוד מאוד מיוחד. יש הרבה מחקרים, research, שמראים שעם הזמן יש סוגים שונים של אינטליגנציה, ועם הזמן האינטליגנציה הרגשית, emotional, שלנו עולה, וגם האינטליגנציה של החיים. בסדר? יש לנו כל כך הרבה היסטוריה וכל כך הרבה מחשבות שאנחנו יכולים ללמוד שפה, זה לא סתם, אני לומד את זה, אני לומד את זה. אנחנו מבינים, קודם כל אנחנו מבינים את השפה שלנו, אנחנו מבינים את התרבות, the culture שלנו, אנחנו יכולים לעשות קונטקסט ולהשוות to compare עם כל מיני דברים. אז זאת חוויה, experience, זאת חוויה מאוד מיוחדת שלאנשים צעירים, young people, אין בגלל שיש להם חוויות, experiences, חוויות יותר מוגבלות, ככה אומרים limited, חוויות יותר מוגבלות, אוקיי? אז ככל שיש לנו יותר ניסיון חיים, life experiences, ככל שיש לנו יותר ניסיון חיים, כשאנחנו לומדים שפה חדשה, זה משהו יותר גדול ויותר משמעותי, meaningful. אז איך לומדים בגיל השלישי? קודם כל, זה כמו כל גיל, זה לא כל כך שונה, different, זה לא כל כך שונה. יש לי תלמידות בכל הגילאים, all the ages, כל הגילאים, ואפילו יש לי תלמידה אחת, היי לינדה, שהיא פשוט מדהימה, ואני כל כך אוהבת אותה, והיא בת 82, והיא לומדת כמו כולם, ולפעמים יותר טוב מכולם. אוקיי, אז זה לא כל כך משנה. ללמוד בכל גיל זה לא כל כך קל, וצריך ללמוד. אבל יש הרבה אנשים, ואני שומעת את זה הרבה מאנשים שאומרים, המוח שלי, my brain, המוח שלי לא עובד. כשהייתי צעירה אני ממש למדתי טוב, אבל עכשיו לא. ויש הרבה אנשים שזה מפריע, it bothers. אז בשביל האנשים האלו אני רוצה לתת כמה טיפים איך ללמוד דווקא ספציפית בגיל הזהב. אז הטיפ הראשון הוא כמו תמיד חמלה עצמית, self-compassion, ואני דיברתי על חמלה עצמית הרבה מאוד בווידאו How to overcome your fear of learning Hebrew, אז אפשר לראות את הווידאו, כל מה שאני אומרת שם הוא רלוונטי פה. אבל אני רוצה להגיד באופן ספציפי בגיל הזה, באמת המחשבה הראשונה צריכה להיות זאת מתנה, בסדר? אז לא צריך להיות בלחץ או להשוות to compare איך אני הייתי פעם, אין מה לעשות, אני עכשיו, והדבר הזה הוא מתנה בשביל עצמי, ולחשוב על זה כמשהו שהוא אקסטרה, זה משהו יפה שאני נותנת לעצמי. אז למה להיות בלחץ או לכעוס, to be angry, או להרגיש לא נוח, אם זה מתנה שאני נותנת לעצמי?
ובאמת המחשבה צריכה להיות שזה צריך להיות כיף, וזה צריך להיות נעים. אני כל הזמן אומרת את זה. זה נשמע קצת טיפשי, סטופד, למה זה צריך להיות כל כך כיף? לא, זה הכי חשוב. זה self-care, זאת מתנה. וואו, אני לומדת שפה. אני עוזרת למוח שלי, אני עוזרת לעצמי, זה מתנה. וזה צריך להיות כיף. אבל גם אם זה לא כיף, אנחנו לא לומדים, אוקיי? אז זה צריך להיות כיף. אז קודם כל מה שאתם עושים, אם אתם לומדים ביוטיוב או בדואלינגו או בזה, הדבר הראשון, זה צריך להיות אקסטרה, צריך להיות כיף, רק ככה. אז לפני שאתם חושבים אם אתם רוצים ללמוד בבית ספר הזה, או ללכת לפה, קודם כל זה צריך להיות כיף. אני באמת חושבת, כמובן צריך ללמוד גם, אבל קודם כל צריך להיות כיף. הטיפ השני הוא באמת להבין שזה בסדר אם אנחנו לומדים לאט. בסדר? לא צריך ללמוד כל כך מהר. כמו שאנחנו הולכים לחדר כושר, to the gym, אנחנו הולכים לחדר כושר בגיל מבוגר, בגיל הזהב או בגיל השלישי, אם אנחנו הולכים בשביל לעשות את הדברים. אני לא חושבת שאם אני אהיה עכשיו בחדר כושר אחרי שנה או אחרי שנתיים בחדר כושר, אני יכולה ללכת לאולימפיאדה, אוקיי? אני לא חושבת שעכשיו אחרי שנה בחדר כושר אני יכולה לעשות פול-אפס, אוקיי? זה לא. אני הולכת לחדר כושר בשביל ללכת לחדר כושר, בשביל שהגוף שלי יהיה בכושר, will be in shape. בסדר, אז אותו דבר עם העברית. צריך להבין, לעשות קצת שיפט, ולהבין שכשאנחנו לומדים ממש, כשאנחנו בכיתה, כשאנחנו רואים וידאו בעברית, זה כבר מתנה. זה לא משנה מה אני זוכרת ומה למדתי. ממש האקטיבציה של המוח, זה מה שחשוב, זה מספיק, בסדר? אז לאט, לא להיות בלחץ, בסדר? ולא לחשוב, וואו, אני צריכה להגיע לפה. לא. ממש הלמידה, the act of studying, הלמידה עצמה היא חשובה. אוקיי, טיפ שלישי הוא ממש טכני. יש מחקרים, research, שאומר שאם אנחנו עושים פעילות גופנית, זה אומר כמו כושר או ספורט, או אפילו קצת הליכה או להזיז את הגוף, זה מאוד עוזר למוח. וספציפית בגיל הזהב, בגיל יותר מבוגר, זה ממש עוזר למוח. אז אם אפשר כמה דקות לפני שאנחנו מתחילים ללמוד, קצת לעשות אולי jump and jacks או משהו. לפני כמה ימים אני הייתי בשיעור ותלמידה שלי באמצע השיעור פתאום הלכה ועשתה jump and jacks. זה היה מאוד מעניין, ואני אמרתי, מה את עושה? והיא אמרה, אני רוצה להתעורר, to wake up. זה היה מעניין. אז אולי לא בזמן של השיעור, אבל לפני השיעור אפשר לעשות קצת דברים של הגוף, זה עוזר למוח, זה שם דם, blood במוח, ואז אנחנו יכולים ללמוד יותר טוב. טיפ רביעי, זה באמת קשור לנושא, to the topic, לנושא של טעויות. טעויות זה mistakes, בסדר? ואני מדברת על זה הרבה גם בווידאו של how to overcome your fear of learning Hebrew, אבל זה ספציפית חשוב גם לגיל מבוגר, כי זה באמת מאוד חשוב לפלסטיות של המוח, בסדר? מה קורה כשאנחנו עושים טעות? אנחנו דיברנו על זה שיש סיגנלים במוח, סיגנלים מיוחדים שאומרים למוח, זאת טעות, בסדר? המוח רואה, זה לא נכון, בסדר? ואז המוח צריך לעבוד מאוד קשה, אולי לכן זה לא נעים ולא כיף לעשות טעות, כי המוח צריך לחשוב ולעבוד ולהגיד, רגע, אם זו טעות, אז מה זה? בקיצור, המוח עובד קשה, וזה ממש כמו ללכת לחדר כושר to the gym, והשרירים עובדים קשה. ככה גם פה, כשאנחנו עושים טעות, המוח שלנו עובד יותר קשה, וזה עושה טריגר שעושה את המוח יותר פלסטי. אז אני רוצה להגיד לכולם, כשאתם מרגישים, המוח שלי לא עובד, זה בסדר, תעשו טעויות, זה דבר מאוד חשוב. ככה
כשאתם עושים טעויות ואתם אחר כך מתקנים, you fix, ואתם מתקנים את הטעויות שלכם, המוח שלכם נהיה יותר ויותר צעיר, younger, בסדר? אז לא כל כך להתרגש, not to get excited and emotional, לא להתרגש מטעויות, ולנסות לקבל פידבק על הטעויות. אוקיי, טיפ חמישי זה באמת ללמוד בקבוצה, אוקיי? יש הרבה מאוד קבוצות באינטרנט, וספציפית אם אתם יכולים למצוא, זה לא קורה הרבה, אבל אם אתם יכולים למצוא אנשים שהם בגיל שלכם, זה גם כל כך מתנה ממש, ממש ממש מתנה גם בשביל הקשר הבין אישי, אבל גם זה מנרמל את normalizes, זה מנרמל את המחשבות ואת הטעויות, וזה יותר נחמד גם מבחינה פסיכולוגית להיות עם אנשים בגיל שלכם. יש הרבה מאוד קבוצות ויש גם קבוצות ספציפיות לגילאים יותר מבוגרים, אז אפשר לחפש אנשים שהם בגיל שלכם, ללמוד איתם או בחברותה, חברותה זה one on one, או בחברותה או בקבוצה ולהיות יותר עם אנשים. אבל הדבר הכי חשוב לזכור באמת יותר מהכל, שגם בגיל הזהב המוח עדיין עובד. הוא עושה קשרים חדשים, המוח מתחזק, gets stronger, ומשתפר, improves, בסדר? אז המוח שלנו עדיין מתחזק ומשתפר, ואפשר ללמוד דברים שאף פעם לא למדנו. הפלסטיות של המוח לא הולכת לשום מקום, היא פשוט צריכה קצת פוש, וללמוד שפה זה ממש הפוש, זה הדלק, that's the fuel, בסדר? אז זאת האמת היפה. כשאנחנו לומדים מעל גיל 50, 60, 70, אנחנו לא לומדים, וואו, אפילו למרות despite, בסדר? אנחנו לא אומרים, אפילו למרות שאני בגיל 50. אנחנו לומדים בגלל שיש לנו עכשיו זמן, יש לנו יכולת, ויש לנו ניסיון חיים, experience, יש לנו סבלנות, ואנחנו יכולים להבין דברים ומשמעויות וחוכמה שאנשים צעירים וילדים אין להם. ודווקא זה משהו שהופך את הלמידה לעשירה יותר, עמוקה יותר, ועם יותר משמעות. אז כל פעם שאתם לומדים, אתם מוכיחים, you prove, אתם מוכיחים לעצמכם שהמוח שלכם הוא חי, שהמוח שלכם הוא סקרן, is curious, ושהמוח שלכם מתחדש, שזה ממש ממש מדהים. מתחדש זה renews itself, וזה ממש מדהים, וזה ממש ניצחון, it's a win, זה ניצחון קטן של החיים. אז אם אתם תמשיכו ככה, לא רק שאתם תלמדו עברית, אתם גם תישארו חדים, sharp, חדים, אתם גם תישארו מחוברים ועם הרבה חיים, וזאת המתנה הכי גדולה והכי יפה שאנחנו יותר יכולים לתת לעצמנו. בעברית אנחנו אומרים עד 120, you should live until 120, עד 120 שנה בבריאות שלמה בעזרת השם, אמן לכולם ובשורות טובות.